יוטיוב, היום נלמד אתכם איך לעשות לק קולסטאר. המצרכים: לק לבן, לק שחור, לק לבחירתכם, בצבע לבחירתכם, לק שקוף ומנקד ואצבע ואת הציפורניים שלכם כמובן. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, מורחים לק לבן על הציפורן. דבר שני, עושים נקודות, 3 נקודות בכל צד של הציפורן עם המנקד. כל הכבוד. לוקחים עכשיו את הלק לבחירתכם. אנחנו לקחנו ורוד. ועושים את השרוכים, כמו שתראו בדוגמה. אפשר לעשות את השרוכים באיזה צורה שבא לכם. איקסים, שורות ישרות. ככה. והנה יש לכם לק קולסטאר. אתם יכולים גם לעשות פרנץ', אבל לא חובה. אז מקוות שהבנתם. ביי. ביי. ביי.